הרגשתי לבד, מפוחדת, חסרת אונים. מה כבר יכולתי לעשות מול כל זה? כוח? את משעממת אותנו. כבוד? חרטה. וכסף. חיפשתי בית, תקווה. אבל לאן שלא הסתכלתי, ראיתי ייאוש, הקצנה. ככל שאדם שמאלי יותר, ככה הוא מרושע יותר. שקרנים! הייתי מוציא ממזמן תת מקלע יורד. צרורות! כבר איבדתי את האמון. שברו לי את הלב. אני לא אשב עם נתניהו נקודה. אבל אז... התעוררתי. התעוררתי. התעוררנו. כי גם כשקשה, על הבית לא מבטרים. אנחנו כאן בשביל לתקן. אנחנו כאן בשביל להפוך מאני לאנחנו. אנחנו בשטח, בקשרים, ברחובות, בקמפוסים. אנחנו בתקשורת וברשתות, מייצרים אלטרנטיבה אמיצה. אנחנו בכנסת, בוועדות, בחקיקה, נלחמים על הערכים שלנו. זאת המדינה שלנו, זה הבית שלנו. זו דרכנו. כן, כן, דווקא עכשיו המדינה שלנו זקוקה לנו. הצטרפו אלינו עכשיו שותפות ושותפים שלנו בכל סכום קבוע, וביחד ננצח.